אומרת התורה, עיין בתורת כהנים, פרשת קדושים, וכן אמרו בגמרא קידושין, תנו רבנן, איזהו כיבוד, איך מכבדים את ההורים, שמאכיל ומשקה, מלביש ומחסה, מכניס ומוציא. וכן מובא בתוספתא, פרק א' דקידושין הלכה ח', ובירושלמי פרק א' הלכה א', והובא ברמב״ם, ובשולחן ערוך סימן רשמם, ובתוספתא, פרק קוף מם א' דקידושין, אמרו, ומרחיץ פניו וידיו ורגליו אפילו. מה זה כיבוד הורים? לצערי היום מה שרואים בחוץ זה הפך הגמור ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. לצערי אנחנו חיים בהפך הגמור ביותר ממה שהקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו. מה השם ביקש מאיתנו? כן, שתתייחס לאבא שלך כמו לבן שלך. שואלים רבותינו הקדושים והמקובלים, איך אתה יכול להגיע לרמה של לדעת איך אני אמור לאהוב את אבא שלי? אומרים רבותינו, כשם שאתה יודע להגיע לרמת אהבה לבן שלך. תשאל פה כל אבא שיש לו ילדים, הוא מוכן לקלח אותו בכל שעה, הוא מוכן לעבוד למעניו כמה שעות ביום ואפילו 25 מתוך 24, הוא מוכן לעשות למענו הכל, לחיות, להזיע, להקיס דם, להוציא איבר למענו. אפילו לא רק לחיות, אלא למות למענו. ככה מוכן כל אבא למען בנו. אומרת הגמרא, וידוע שכל התורה היא מידה כנגד מידה. ואם היית מוכן, אם היו מוכנים בשבילך, איך אתה לא מוכן בשביל מי שהיה מוכן למענך? מצווה אותנו התורה דבר פשוט. ההורים האלה היו שם בשבילך. הם אלה שהכילו אותך, דאגו לך, עשו למענך, עשו הכל בשבילך, חיו ומוכנים למות למענך. אתה אמור להבין דבר אחד, איך אני אמור לכבד אותם? בדיוק כמו שהם כיבדו אותך. זאת אומרת, מה שהם היו מוכנים לעשות למענך, אל תשכח שאתה מצווה לעשות למענם. כשאתה רוצה לבחון את עצמך בחינה, האם אני טוב בכיבוד הורים, שאל את עצמך, האם אני אוהב אותם כמו שאני אוהב את הילדים שלי? אם אתה אבא טוב, אשריך. האבא טוב זה דבר מדהים. אבל כדי להשוות עצמך לבן טוב, תשאל את עצמך האם אני מוכן לעשות למען ההורים כמו שאני מוכן לעשות למען הילדים שלי. כי כבר דנו בזה שאבא אמיתי מוכן לעשות הכל למען הילדים שלו. ואם יש לך אבא כזה שעשה הכל למענך, מצווה עליך, אתה מצווה, הקדוש ברוך הוא ציווה עליך, לעשות ככה למען הוריך ולהחזיר להם מידה כנגד מידה.